בוקר טוב חברים, בוקר של שידור משחק, מכבי נתניה, הפועל תל אביב, מחזור שלישי, גביע הטוטו. נכנסנו ליציע העיתונאים, ההתרגשות בשיא, אווירה מדהימה בין שתי הקהלים, עולים לעמדת שידור, מתכוננים למשחק. משחק מאוד חשוב של שתי הקבוצות על ראשות הבית. מחצית ראשונה נגמרת ב-0-0, מכבי נתניה, הפועל תל אביב. מחצית בלי הרבה מצבים, יש למה לצפות. אוהדי מכבי נתניה מתעדכנים כרגע במחצית מה קורה במשחק המקביל. מכבי נתניה פותחת בסערה את המחצית השנייה, ואז בדקה 56 מכבי נתניה עם ה-1-0, כל היציע בשיגעון וגם אנחנו. סיום משחק, מכבי נתניה מנצחת 3-0, כל הקהל כבר בבית, רק אני עוד באצטדיון. חוויה חסרת תקדים. נכנסים עכשיו למסיבת העיתונאים, מחכים לשתי המאמנים, מחכים לשאול שאלות. בסוף עשינו 5-1 מויין, כן נכון, אבל עדיין מכבי 5 נשארנו. מכבי נתניה מנצחים את הפועל תל אביב 3-0 בגביע הטוטו. אני אסכם את זה בשתי מילים, חוויה מטורפת, אני כבר מחכה לפעם הבאה.